אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אנחנו בחברת ריליישנשיפ יצאנו עכשיו עם שני משחקים בתחום האינטליגנציה הרגשית והחברתית. אחד מהם זה מדברים מדברות קרוב, כתוב פה גם אותנטיק טוקס וגם בערבית מדברים קרוב. יש קלפים פה, 100 קלפים, דו צדדיים, עם שאלות. יש הגדים, יש אולי קצת פעילויות, אבל למשל הקלף הזה שלקחתי, יש פה מה החלום שלך, מה האירוע הכי משמח שהיה לך, יש גם מה האירוע הכי טראומטי, יש ספרי על מקרה מצחיק שקרה לך. המון דברים שבעצם אנחנו יכולים להשתמש בהם כמשחק מקרב לבבות, אם באוטו, בארוחת חג, בארוחת שישי, בצוותים, זוגות. אני עם עצמי לפעמים, אני יושבת עם זה ואני מוציאה איזשהו קלף, תכף נראה מה, ואני עונה לעצמי, כמו איזה שעה ביום את הכי אוהבת. זה דבר לחשוב עליו. השעה שאני הכי אוהבת זה בבוקר, יש לי את כל האנרגיה, אני אוהבת לצעוד בים, יש גם שאלה איזה שעה ביום אני לא אוהבת. וזה בין הערביים, לא יודעת למה עצוב לי. אבל זה גם דבר להסתכל עליו, אנחנו יכולים לענות לעצמנו, בני זוג, אחד על השני, מדברים קרוב, שווה.